הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בפרשת נוח, עמודים קוף יוטחת, קוף יוטט, קוף קף, שוב למתחילים. מפרש לנו פה את העניין החשוב שהגאווה מביאה לפירוד. הוא שכתוב ההיא, כל הארץ שפה אחת. מה זה שפה אחת? עברית. שפה שמחברת. שפה שיוצרת כלל. זה שפה אחת. איזה שפה? של רחמים, של תולעת השמיר. תולעת השמיר היא שפה שמייצרת שבמקום שאי אפשר, עושים שמירה לא לומר. תולה ארץ על בלימה. הוא אומר ככה, תולעת השמיר שבאה, למרות שהיא מראה את הפירוד, היא באה לחבר. ככה נמנע בית המקדש. אבל אם מה שמפריד זה צד הגרזן והברזל, שזה מלכות, ולא צד הבינה, אז אם הברזל בא להפריד, אז ההפרדה קשה וכואבת. למרות שבהתחלה יש הרגישה שזה לא נורא. מה גרם לזה? מה גורם לכך שבן אדם פתאום רוצה את ההיפרדות הזאת? הרי למדנו במאמר הקודם שאת בית המקדש, שהוא מקום האהבה שבלב האדם, בונים על ידי אותה תולעת שמיר ממלכות שהתקללה בבינה, ויצאה אפשרות שיש פרטים, ויש גם שמירה על הפרטים שלא ילכו למקום של נפרדות. אז אם הייתה כזאת שמירה, אז מה קרה פתאום? אומר בן אדם, והי בנושא מקדם. מה זה נושא מקדם? נושא מקדמונו של עולם. הגאווה הזאת היא לנסוע מקדמונו של עולם, לא להסכים, יש קדמונו של עולם שהוא היסוד הראשון שאני צריך להתבטל אליו. אלא כל רגע מה שמתחשק לי. וגם שיש לי ערכים, אבל הם ערכים אישיים, פרטיים, שאותם אני רוצה לעשות. אבל אפילו שמראים להם דבר אמיתי, אותם גאוותנים, לא מוכנים להסתכל על זה. אז אומר, נסו מקדמונו של עולם, נסו מהאמונה שיש קדמון לעולם, כי אם יש, לא אומר ראשון, קדמון, זה מלשון קודם ונמשך. מה זה יש קדמון? יש סיבה ראשונית, יש ודאי ראשוני. ואם יש ודאי ראשוני, כל הספקות צריכים להתברר דרך אותו ודאי. ואז אם אני רוצה להיות שמח, אז אני צריך לקשור את זה לסיבה של השמחה. אבל אם אני שמח, כשאני לא קשור את זה לסיבה האמיתית של השמחה, כי אין לי כוח לזה, אני רוצה עכשיו ליהנות. אני לא רוצה לעשות מאמץ לקשור את זה לקדמונו של עולם, לסיבה הראשונית. ואני רוצה להיות שמח מצד עצמי, לא מצד קדמונו של עולם, אז אני עוזב את קדמונו של עולם, כי הוא מפריע לי. הוא לא נותן לי לקיים את אבותיי. ואז אני חושב שאני לא נהנה אם אני קשור אליו. זאת אומרת, זה שהם כאלה גאוותנים ורצו לשם מקדמונו של עולם כדי שלא יהיה להם איזו שליטה עליהם, למה זה גרם להם? למצוא, וימצאו בקעה בארץ שנער. ארץ זה רצון, שנער זה שמתנער מהצורך להידבק בהשם. ננער מהמצוות. זה מה שקורה וגורם לכך שיהיה פירוד. מה אומר אחר כך? ונער יוצא מעדן להשקוט את הגן, שם יפרד. רגע, למה אתה אומר שם? הרי הפירוד היה עוד שם, בגן עדן. אומר ששם היה גם לזה תיקון, והיה מבול. ונוח עשה תיקון גדול של כל 120 שנה, של כל בחינות הדין, של 120 צירופי אלוקים.
ונכנס לתיבה שהיא צמצום ב', שהיא גם תולעת השמיר, אז הוא יצא מתוקן. וגם יצאת מתוקן, אשר האדם מפחד תמיד. איך למדנו? טוב היה, טוב. יום המוות מיום היוולדו. יום המוות זה לא אחרי המוות. יום המוות שכל יום אדם אומר, אם היום זה יום יהיה אחרון, אני חי טוב, אני חי נכון, זה כוח גדול לחזור בתשובה. למה זה גדול מיום היוולדו? כי ביום היוולדו של האדם, יצר לב האדם, רע מנעוריו לפתח הזה חטאת רובץ. ופה, אבל מצד אחד רוצים שאדם ייוולד, תהיה לו איזושהי עצמאות, אבל העצמאות הזאת יכולה לגרום לפירוד גדול מאוד, אז לא לתת לו עצמאות, לתת, אבל בצורה של שמיר. מה זה צורה של שמיר? עם שמירה. יש לך אפשרות לפירוד, אבל של שמירה. הפירוד הזה שבא מגדל, זה היה עם שמירה. חוץ מזה היה תיקונים גדולים של נוח בעניין. כשהם הולכים, והמצאו ביקה בארץ שינה, מה זה והמצאו? דיינו שניתן להם מעין מציאה שהם חושבים שהארץ שננער ממצוות היא הפקר. מתי אתה מוצא מציאה שאתה לוקח אותה? כשהבעלים התייאשו ממנה. אומרים, הבעלים, דיינו, הקדוש ברוך הוא, התייאש מהרצון לקבל, הוא לא צריך אותו. אז אני יכול לקחת אותו לעצמי. האם הוא הפקר הרצון לקבל? האם מותר לקחת אותו? התשובה היא לא. אני צריך לבדוק אם יש ייאוש בעלים. אם אין ייאוש בעלים, אז זו לי לקחת אותו. אם אני רואה שיש סדר ברצון, אז אפילו יש לי הרבה רצונות, אבל יש בהם סדר, דהיינו שנפלו אותם פירות, כמו שלמדנו בבא מציעא. אז אם הם נפלו בדרך הינוח, בדרך שהניחו אותם, לא במפוזרים, אז אין ייאוש בעלים, גם אם יש הרבה רצונות. למה? כי יש סדר בהם, הם קשורים לבעלים עדיין, אם יש בהם סדר. אבל אם אדם אומר, יש הרבה רצונות בחיים, כל הרצון עומד בפני עצמו, אין בהם סדר, הם מפוזרים. הם נפלו, הבורא זרק אותם, הם נפלו ממנו, דרך נפילה. אז אם הרצון רק נפל, אז יש ייאוש בעלים, אז הרצון הוא הפקר. אז אני יכול לקחת את הרצון לבחינתי אני. אבל הרצון הוא לא הפקר. אם אני מסתכל טוב על המציאות, אני רואה שהרצונות הם מאוד מסודרים, העולם הוא מאוד מסודר. אבל מי שלא מסתכל באופן הזה וחושב שזה הפקר, שהוא ננער מקדמונו של עולם ואומר, אין סיבה ראשונית, הכל נהיה ככה. אז הוא מוצא פתאום ביקה בארץ שינר. מה זה ביקה? קטנות. רצון, עומק, איפה? יש הבדל קצת בין ביקה למערה. מערה זה קטנות, ממש. ביקה זה גם סוג של קטנות, אבל של מדרגת חיה. אז הוא מצוב ביקה בארץ שינה, ברצון כזה שמתנער ממצוות השם. ואז מה עושה? בוא למגדל. המלך שמוביל את האדם במצב הזה, הוא נמרוד, שרוצה למרוד בקדמונו של עולם. ומשם לקח כוח לאחז ברשות של הסיטרא אחרא, של הצד האחר. שמה זה הצד האחר? שהבריאה חושבת שיש לה שליטה עצמית, שיש לה שלמות מצד עצמה, בלי קשר לבורא. בלי קשר לדבקות בבורא. אז לא צריך מצוות כדי להתקשר לבורא. כי למה באו המצוות? למה אדם מתנער ממצוות? למה באה המצווה? מה זה מצווה? אור חוזר. למה הוא מתנער מאור חוזר? הרי רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות, לזכך את ישראל. והזיכוך הזה בא כדי להדביק אותם בקדמונו של עולם. והם מתנערים ממצוות, בא נמרוד הרשע, ואומר, עשית רק יש כוח, לא צריך את הבורא. בא אברהם אבינו, נלמד בהמשך, שהוא עושה את התיקון, שהוא מוכן לוותר על הבריאה אם אין את הבורא.
אומר, קודם קדמונו של עולם, קודם הסיבה הראשונית שהיא למעלה מכל הרצון, כל הרצון שלו, אני אתן את כל הרצון להשם, למה? זה שלו, אין ייאוש בעלי מהרצון, הפירות שנפלו לעולם, הם באו לעולם בדרך חינוך, יש סדר בעולם. אז מה אומרים, הבה נבנה לנו עיר או מגדל? מה השלבים שקוראים לאדם כשבונה עיר או מגדל? שם חוכמה ובינה של הקליפה. זה גורם לו בהתחלה, כשהוא בונה כזאת מציאות של נפרדות ובונה עיר או מגדל. זה מביא אותו לכעס. זה אומר, ולא, בשין ממעלה, ולא עוד אלא שנתמלא בכעס. שעה שאמרו הדבר בפיים. דיין בשעה שאמרו, הבה נבנה לנו. הבה נבנה לנו כנגד מה זה? כנגד מה שלמדנו. והבית בהיבנותו. הבית בהיבנותו, זה על ידי מלכות שהתקללה בבינה, על ידי תולעת השמיר. והאהבה נבנה, זה במלכות מידת הדין, כי אנחנו נבנה, צד הבריאה, היא תבנה את השלמות. וזה מבחינת קליפה שמורידה את האדם לרפש שבטית. זה מבחינת הקליפות. ולכן כל אדם צריך להיזהר, להיזהר מלחשוב שיש ייאוש בעלים מהרצון. הרצון שייך להשם לקדמונו של עולם, ואסור לאדם לנסוע מקדמונו של עולם, כי אז הוא מגיע לכעס, והכעס מביא אותו לרפש ותית, וזה מה שהוא חי. אז מה יעשה? מה, אין הפרדות? יש. אבל מתוך תולעת שמיר, מתוך שמירה, מתוך מסגרת של עבודה. כדי להתחבר. ואז, ברגע שרואים פירוד, שזה בא להתחבר, אז זה פירוד נכון, ומה צריך לעשות, או מה הכוח הזה של אותה קליפה, של חומת הקליפה שנקראת בבל, זה נראה בהמשך, ונראה גם איך להתגבר על זה, בעזרת השם. בעזרת כאן היום, תודה רבה.